באים אליי בחורים, מסכנים, בוכים לי, מרגישים ככה פתוח איתי. אני, אני מרגיש איתך פתוח, דבר איתך, כי אתה ככה, אתה נראה, אתה בראש שלי, אתה בשפה שלי, אני מרגיש פתוח איתך, אני אומר לו, מה החיים שלי? אומר לי, 3 שנים יצאתי עם מישהי. זרקה אותי, עזבה אותי, קשה לי, בוכה לי. אומר לי, שמע, זה לא קל לי. מה אני עושה? אני אומר לו, תגיד לי, יש לך תמונה ממנה? תמונה איתה? ברור, אומר לי, כל האייפון, רבנו. אומר לו, השלב ראשון תמחק הכל. מה, למחוק? מה זה ייתן לכם, תסתכל? אתה תסתכל, אתה תשתגע, תתגעגע, תתחרפן. למה? חק. בטוח מה של כל... חק. נדנה לך פעם מתנה? הלאה, מה נדנה לי? קוצב לב. זרוק. טוב שלא יביא לך הליכון וכיסא גלגלים. זרוק. אומר לי, יש איזה משהו שמזכיר לך אותה? כל מה שמזכיר לך אותה, שכח. מקומות שהיית שם, אל תלך. תמונות שיש לך איתה, חק. כל מה שאתה יכול למחוק, תמחק. אומר לי, למה רבנו? אמרתי לו 2 סיבות. אם תמחק את העבר, או תזכר בו ותרצה לזכור אותו, לא יהיה לך איך. 2, מי שמוחק את העבר שלו, יש לו עתיד. מי שתקוע בעבר שלו, אין לו המשך. אם אתה תהיה תקוע בתמונה איתה לפני 0.5 שנה, ואם אתה תהיה בתמונה תקוע איתה האחרונה, היא תישאר תמיד בזיכרונך. אבל אם תמחק אותה, תמחוק אותה, אתה תוכל להמשיך להבאה.